בשבת בבוקר. התחיל במתח קסאמים מאוד מאוד חריג. פתאום אני מקבל טלפון מהמוקד שיש אמבולנס קונן של תחנת שדרות שנפגע בעצם מירי. תקשיב, מגיע אליך כרגע 1376, חננאל ירוי, מחבלים אוקיי. ירו בו. בסדר? אוקיי. אתה יכול לצאת אליו, אנחנו מנסים לשלוח אליך צוות כי יורים גם על תחנת שדרות. בזמן הזה אני עולה לאמבולנס, מזהה את חננאל שכוב על מיטת האמבולנס שהוא שכוב על הבטן, שתי חורי כניסה באזור הגב, גב עליון. פעולות ראשונות של עצירת דימומים, תוך כדי כבר קו פתוח עם המוקד. אני עם חננאל פצוע עם ירוי בגב. כל האמבולנס חורים, ירו עליו. מה המצב שלו? הוא בהכרה? המצב שלו כרגע בהכרה, מצב קשה. חננאל לא לדוד, לא לדוד. טוב, בסדר. אני נלחם שאיכשהו יצליחו להוציא אתכם, מצאתי לכם שם עליו, בסדר? תוך כדי השיחה הזאת ותוך כדי שאני מבין שיש לנו בעצם שהיא ארוכה עם חננאל, אנחנו שומעים צרור יריות די חזק. זה בעצם השלב שאני מקבל החלטה יחד עם אלי אסף, להוריד את חננאל לבית כדי גם להעניק לו טיפול מתקדם. יש פה גם קסאמים וגם האיום הזה של החוליות האלה, אני מוריד אותו אליי לבית, אין לי דרך אחרת. כן, כנסו למרחב מוגן. בצד אחד של הבית יש את הממד עם הבנות, מצד שני יש את חננאל שוכב פצוע בסלון. בזמן הזה שאנחנו מטפלים בחננאל בסלון, אנחנו מרכזים את כל הציוד מציל חיים שקיים, שאנחנו הוצאנו גם מהאמבולנס וגם שקיים ברשותי, ובעצם מתחילים לבצע פעולות מצילות חיים מתקדמות, כדי לנסות בעצם להרוויח כמה שיותר זמן עד לפינוי שלו לבית החולים. בשלב הזה מתנדב נוסף שלנו של תחנת שדרות בעצם יוצר קשר, תוך כדי הוא בעצם הצליח להגיע לתחנה, להניע את הממוגן, והוא בעצם החל בסבבי פינוי של נפגעים. אנחנו מעבירים את חננאל לצוות הממוגן, שממשיך איתו את הפינוי לכיוון בית החולים. אני נשאר בעיר כדי לנצל את היתרון היחסי שלי כתושב העיר ולהמשיך לנסות להגיע למטופלים ולעזור להם. אני חושב שזה משהו שמאפיין את רוב אנשי מד"א. אנשי מד"א יצאו ונתנו מענה בזירות תוך כדי שיש פה אירועים של צבע אדום, ואני חושב שההוכחה הניצחת לזה שבאמת אנשי מד"א שדרות הם לוחמים של הצלת חיים. חננאל לשמחתנו הרבה, תודה לאל, בסדר גמור. הוא כבר יצא מבית החולים, יש לו תהליך שיקום מאוד מאוד ארוך. אני יכול להגיד שבאנו לחזק אותו ובעיקר יצאנו מחוזקים, ונמשיך לעשות את מה שאנחנו יודעים לעשות בצורה הטובה ביותר.